שלום. היום נדבר על פתיחת תיקים ברשויות המס. איפה אנחנו צריכים לפתוח את התיקים? קודם כל, אנחנו נפתח את התיק במס ערך מוסף. לצורך פתיחת התיק במס ערך מוסף, אנחנו חייבים לגשת באופן אישי. בשאר המקומות, אנחנו פשוט יכולים למלא תפסים באינטרנט ולשלוח. כאשר אנחנו צריכים להחליט אם לפתוח את התיק כעוסק מורשה או כעוסק פטור, אנחנו צריכים לשקול את העניין בתשומת לב. ולמה? כי יש הבדל גדול בין עוסק פטור לבין עוסק מורשה. עוסק פטור זה מונח שטוב רק למס ערך מוסף. שאר רשויות המס זה לא משנה. זה אותו דבר אם זה יהיה עוסק פטור או עוסק מורשה. עוסק פטור זה מונח שטוב רק למס ערך מוסף, והוא אומר שזה טוב לעסקים קטנים שמחזור העסקאות שלהם יכול לנוע עד 97 אלף שקל בשנה, ואז הם גם פטורים מתשלום מס ערך מוסף. הם יכולים להגיש את הדוח אך ורק פעם בשנה, הם מחויבים להוציא קבלות, ואסור להם להוציא חשבוניות, הם לא משלמים את המס, אבל גם לא מקזזים את המס על הקניות שלהם, את מס התשומות בגין הקניות. ועל זה אנחנו צריכים לתת את תשומת הלב. כי בעל עסק שהולך וקונה מוצרים או משקיע בהוצאות לפני פתיחת העסק, הוא חייב לקחת בחשבון האם ההשקעות האלה גדולות, והאם הוא יכול, והאם הוא צריך לקבל החזר של מס התשומות. תודה רבה.